טוב, היום רבותיי, ערב ראש חודש סיוון, כולם בטח קיבלו כבר את ההודעות השכם והערב על התפילה של השלה הקדוש. כתב השלה הקדוש על התפילה הזאת: ליבי אומר לי כי שעת רצון לתפילה זו היא בערב ראש חודש סיוון, הוא החודש שבו ניתנה התורה, ואז נקראנו בנים אתם להשם אלוקיכם, ואז ראוי שכל אחד יקרא את התפילה של השלה הקדוש ויקרא אותה בערב ראש חודש סיוון. הווה אומר, היום מי היה השלה הקדוש? אז קודם כל, השלה הקדוש זה לא השם שלו, השם שלו המלא זה רבי ישעיהו הלוי הורוביץ. קראו לו שלה על שם הספר שלו, הוא חיבר ספר שנקרא שני לוחות הברית. מעניין, השלה הקדוש קודם כל התחיל את כל החיים שלו שם באירופה, הוא שימש רב של כל מיני מקומות, הוא היה בדובנה, הוא היה בפוזנה, הוא היה בפראג, לאחר מכן בשנת שפ"א, בדיוק לפני 400 שנה, הוא עלה לירושלים. שנתיים אחרי שעלה, בשנה שהוא עלה לירושלים, הוא הגיע לשם בערב שבת פרשת כי תצא. הוא חיבר סידור שהתקבל על ידי, שהוציא אותו הנין שלו לאחר מכן, והתקבל על ידי הרבה מגדולי הדור, הבית חדש, התוספות יום טוב, והוא קרא לסידור שלו שער השמיים, שערי השמיים. למה קרא לו שערי השמיים? כי השמיים זה גימטריה של ישעיהו, של השם שלו, והוא הגיע לארץ ישראל שכל כך רצה להגיע אליה בערב שבת פרשת כי תצא, שבפרשת כי תצא אנחנו קוראים שיעקב אבינו אומר אין זה כי אם בית אלוהים וזהו שער השמיים. אז הוא קרא לסידור שלו, הוא קרא לסידור שלו ככה. אבל הספר הנוסף שהוא חיבר, וזה מאוד מעניין, כי שואלים כולם למה הוא נטמן בטבריה, הרי הוא עלה והוא הגיע לירושלים, קודם כל הוא היה בירושלים, ואז יש אומרים שהוא ברח שם מחמת המציק, אז הגיע לצפת ובסוף נתמד בדבריה ליד הרמב״ם, רבנו משה בר מימון, וליד רבי יוחנן בן זכאי. איך הוא הגיע לשם בכלל? אז לפי אחד הגרסאות ככה, כשכתב השלה הוא כתב את שני לוחות הברית, אז היה אחד מהצדיקים הנסתרים, המגיד הוא קרא לו, אחד מהזקנים, אז אמר לו, הנה חיברתי ספר, קראתי לו שני לוחות הברית. אז אמר לו המגיד הזקן, וואו, איזה תעוזה. אומר לו, מה תעוזה? איך אתה קורא לספר שלך שני לוחות הברית? לקרוא לספר שני לוחות הברית זה חתיכת אומץ. יש סיפור, אני חושב, על הבן ישחי, שפעם הוא שימש בתור רב בדין, והוא ראה שמישהו שם משקר, והוא רצה להלחיץ אותו, אז הוא אמר לשמה שלו, לך תביא את שני לוחות הברית. השני נלחץ, חשב הוא הולך להביא את שני לוחות הברית מהר סיני, אבל הוא הביא את הספר של השלה הקדוש. אז אמר לו, איך אתה קורא לספר שני לוחות הברית? איך התעוזה הזאת? אז השלה, בהתחלה הוא החביר, הוא לא ידע מה לענות. אחרי זה אומר, אני למדתי מרבי משה אלשיך, רבה של צפת, הרב הקדוש, הוא קרא לספר שלו תורת משה. מה, ואיך הוא לא פחד לקרוא לספר שלו תורת משה? תורת משה, מה, לקרוא לספר שלך תורת משה? זה גם כן תעוזה. אז אמר לו אותו זקן, אמר לו אותו מגיד, אומר לו, תשמע, גם כשהוא קרא לשם שלו ככה, וזו הייתה חתיכת תעוזה, וכבר העירו לו על זה, אז הוא למחוק את השם של הספר, למחוק את תורת משה, אי אפשר. ולתת שם אחר זה בעיה, לכן גם האלשך, רבי משה אלשך, הוא ביקש שיקראו לו, שיקראו לספר, משה אלשך, ככה ביקש, בלי תואר של רב, בלי כלום, שלא יפרשו את זה לא נכון. שמע ככה השלה הקדוש, אז הוא לקח מאוד מאוד ללב, הוא יחביר. אמר, אז איך אני עושה ככה? ראה זקן, המגיד הזה, שהוא לוקח את זה מאוד ללב, אומר לו, בוא תשמע ממי למד את זה, האלשך, רבנו משה אלשך, תשמע ממי הוא למד את זה. אומר לו, הוא למד את זה ממוישלה אחר. איזה מוישלה? הרמב״ם, רבנו משה בר מימון. הוא קרא לספר שלו משנה תורה, איך הוא עז לקרוא משנה תורה? למה קוראים משנה תורה? קוראים לספר דברים משנה תורה, ומשה רבנו, והרמב״ם קרא לספר שלו משנה תורה, אז איך הוא עז? אז אני נרגעתי. אז אומר השלה הקדוש, ביקשתי, אחרי שאני נפטר מן העולם, שיתמנו אותי ליד הרמב״ם בטבריה. שאם יגידו אנשים, איך הוא קרא לספר שלו השלה, אני אפנה אותם לרמב״ם שקרא לספר שלו משנה תורה. אז אם יש לי תעוזה, אז אני לקחתי אותה מהרמב״ם. או מספרים על אותו סיפור שבאמת, כל שלושת הגדולים האלה, באמת לא קוראים לספרים שלהם בשם שלהם. רבנו משה אלשיך, הספר שלו תורת משה, לא קוראים לספר ככה, תמיד אומרים האלשך הקדוש, לא מזכירים את השם של הספר. והשלה הקדוש, לא קוראים לספר שלו שני לוחות הברית, איך אנחנו תמיד אומרים? השלה בקיצור. וגם רבנו משה בר מימון הרמב״ם הקדוש, אנחנו לא אומרים לספר שלו משנה תורה, אנחנו קוראים לו
היד החזקה. אז זה השלה הקדוש, קודש קודשים. יש אנשים שעולים לציון שלו היום, בערב חג השבועות, שנמצא שם בטבריה, וקוראים את התפילה הנפלאה הזאת שהוא חיבר. אבל ראוי לדעת, וטוב לדעת, שהתפילה הזאת יש לה, על פי השלה, מעלה עוד יותר בערב ראש חודש סיוון. אבל ראוי וכדאי לפתור, לקרוא אותה במהלך כל השנה כולה, מתי שיש את הזמן, לקרוא אותה. לקרוא אותה לילדים שלנו, לכוון על הילדים שלנו. אנחנו לא מכוונים רק בתפילת השלה הקדוש, כל בן אדם הוא צריך וראוי לו לכוון כל יום בתפילות על הילדים שלו, ואנחנו מוצאים את זה בכל מיני מקומות. אנחנו אומרים, כשאנחנו מסיימים בברכות התורה, אנחנו אומרים, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו, ושם צריך לכוון. אנחנו אומרים, ואר עינינו את תורתך, דבק ליבנו במצוותיך, ונהיה אנחנו, ושם גם אנחנו צריכים לכוון על הילדים שלנו. ברוך אלוקנו שבראנו לכבודו, שם כתוב שהחתם סופר היה ממש במה הוא חוון, ותן בליבנו בינה להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד, לשמוע ולעשות, ושם יש עוד איזשהו ציטוט שראוי שם לכוון על הילדים שלנו. אז יש בעיקר את העניין הזה של הערב ראש חודש סיוון, כי השלה הקדוש דיבר עליו, אבל ראוי שאנחנו כל יום ויום נתפלל על הילדים שלנו. הגמרא בברכות כותבת, ארבעה דברים צריכים חיזוק, הרבה חיזוק, וכל הזמן לחזק אותם מחדש. אחד מהם זה התפילה, ועוד יותר, התפילה לילדים שלנו. חזק וברוך.